בעזרת השם, היום אנחנו נלמד פרשת ויקהל. פרשה מתחילה, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל משבתיכם ביום השבת. משה רבנו יורד אחרי 40 יום שהיה למעלה. אומר רש"י, ויקהל משה למחרת יום הכיפורים שירד מן ההר. אחרי יום הכיפורים שירד מהר סיני, ירד מההר שני לוחות אבנים בידו. אחרי שביקש מהקדוש ברוך הוא למחול לעם ישראל, ויחל משה את פני השם ויאמר, למה אחרי אפך בעמך שרוצאת מארץ מצרים? הקדוש ברוך הוא בא ורצה לחלות לעם ישראל אחרי מעשה העגל. משה רבנו 40 יום ו-40 לילה, ויחל משה, נהיה חולה, ביקש רחמים על עם ישראל. יורד אחרי יום כיפור, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, סלחתי כדבריך, יורד, מצווה את עם ישראל על עשיית המשכן. אבל לפני כן אומר להם, ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי, שבת שבתון, יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני כל העושה מלאכה יומת. ציווה אותם על השבת. למה? לומר להם שמלאכת המשכן לא דוחה שבת. מה הקשר שציווה אותם עכשיו על השבת? ועכשיו שירד מהר סיני ציווה אותם לבנות משכן לקדוש ברוך הוא ועשו משכן שחטים מתוכם, רגע, המשכן לא היה בפרשת תרומה לפני כן? לא. אמנם זה כתוב לפני כן, אבל אין מוקדם מאוחר בתורה. באמת עשיית המשכן היה רק לאחר חטא העגל. למה המשכן? למה הקדוש ברוך הוא רצה שיעשו את המשכן? אנחנו נראה אחרי זה פרשת פקודי המשכן, משכן העדות. זה היה עדות לכל אומות העולם שהקדוש ברוך הוא מוחל לעם ישראל על מעשי העגל. אמר להם, תביאו את הזהב, שיחפר להם על עגל הזהב. שהם הביאו את הזהב, פירקו את הזהב אשר באוזניהם, נתנו את הזהב, עכשיו יתנו את הזהב למשכן השם, זה בא לחפר על מעשה העגל. מה הקשר שהמשכן מחפר על מעשה העגל? ולמה ציווה אותם דווקא על השבת? מה יש בשבת קודש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, בשבת בדף י' עמוד ב', אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך והודיעם לישראל, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה. ואני מבקשה לתנם להם לישראל. אני רוצה לתת את זה לעם ישראל. עכשיו, המלך, הנשיא של ארצות הברית, יגיד לך, תשמע, יש לי בבית האוצרות שלי, בכספת הכי פנימית, היא משהו מאוד חשוב. אני רוצה להכניס אותך לשם, לתת לך את הדבר הכי חשוב שאני מחביא שם. בן אדם לא ישן בלילה. יספר כבר לכל העולם. איזה התרגשות, איזה יופי, ישמור על זה מכל משמר. בן אדם היום רק מקבל איזה משהו, איזה חתימה, איזה תמונה, איזה מישהו חשוב מצלם את זה, שם את זה בסלון שכולם יראו. מתנה טובה יש לי בבית גנזיים, בבית גנזיו של הקדוש ברוך הוא, ואני רוצה לתת את זה לעם ישראל. למה לך והודיעם? למה לא ציווה אותם על השבת ככה? אני צריך להודיע להם, הנה השם נותן לכם את השבת. מה יש בשבת קודש? מה יש בשבת קודש? ואיך השבת קשורה למעשה העגל? אמר הקדוש ברוך הוא, אות היא ביני וביניכם. אות היא ביני וביניכם. זה החוזה שלנו, שלי ושלכם. זה החוזה, זה השבת קודש. זה החדר ייחוד. בשעה שאנחנו יושבים בשבת קודש, בחדר ייחוד עם הקדוש ברוך הוא. מה שאנחנו אוכלים, מה שאנחנו עושים, הכל, לא עושים שום דבר. אני רוצה שתפנו את כל העסקים שלכם, כל העיסוק שלכם מסביב, מלאכות, את כל העסקים מסביב, הכל לסגור. אני רוצה, תתייחדו איתי. זה האיחוד, חדר איחוד. עם השם יתברך. השבת זה הלב של עם ישראל. לכן כל העושה הוא מלאכה יומת. אתה עכשיו נמצא עם המלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אתה נמצא איתו. רוצה לתת לך שפע, רוצה לתת לך הרבה הצלחה, רוצה לתת לך... לכו ונלכה כי מקור הברכה. שבת קודש, חדר איחוד. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לעם ישראל, ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון יהיה לכם. למה? למה אחרי מעשה העגל? אחרי מעשה העגל, משה רבנו בא ואומר להם, אתם אמרתם, חטאתם בעגל, אלה אלוקיך ישראל, כביכול, עבדו עבודה זרה כביכול, מינו באלוקים אחרים,
אלה אלוקיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. עכשיו ציווה אותם על השבת. עכשיו הקדוש ברוך הוא, השבת, זה הדבר שמאחד את עם ישראל והקדוש ברוך הוא ביחד. אותי ביני וביניכם, זה רק ביני וביניכם. שאר הגויים אין להם. גוי ששבת חייב מיתה. זה רק עם ישראל. מה יש בשבת קודש? בא לומר להם שהקדוש ברוך הוא רוצה להיות איתכם. הקדוש ברוך הוא, עכשיו סלחתי כדבריך. מה זה סלחתי כדבריך? אדם פגע בשני, פגע בחברו. אתה יודע מה? יאללה, סולח לך. בא אליו אחרי שעה, אמר לו, בא, אתה רוצה לצאת למזעדה? רוצה לתת לזה מלון? נראה לו, אתה נורמלי, אז לצאת למלון. בקושי מדבר איתך עכשיו, אתה רוצה... הוא לא נהיה חבר שלו כמו שהיה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר להם, לא! סלחתי כדבריך, אני עכשיו מראה את הערת פנים. יאיר השם פניו אליך ויחונק הערת פנים. לפעמים אדם חכה לסייעתא דשמיא. חכה לראות איזה הערת פנים, השם, אתה לא נמצא איתי. אתה רוצה שהשם יחייך אליך? כמה אתה דואג שהשם יהיה איתך? כמה אתה דואג לחשוב על הקדוש ברוך הוא? השם בא ואומר לעם ישראל, ששת ימים תעשה מלאכה. אני רוצה להיות איתכם ביחד. להתייחד איתכם ביחד אחרי מעשה העגל. אני מאכלתי לכם, אני מעביר. ולא מחשבן מה שעשיתם. אני רוצה להיות איתכם ביחד, שבת קודש. ששת ימים תעשה מלאכה. שואלים חז"ל, למה כתוב ששת ימים תעשה מלאכה ביום השביעי שבת קודש? מה זה מעניין? מה אתה עושה בשישה ימים? ששת ימים תעשה, תישן, תלך, תעשה מה שאתה רוצה. ביום השביעי שבת קודש, תגיד רק ביום השביעי שבת קודש. וגם למה כתוב הלשון ששת ימים תעשה מלאכה? הכתוב תעשה, הלשון פועל, תעשה מלאכה. ששת ימים, אתה יכול לעשות מלאכה ביום השביעי שבת קודש. אומרים חז"ל שהשבת קודש, זה השבת נותן את הברכה לכל האדם למשך השבוע. שבת קודש, זה נותן לך את כל הפרנסה שלך למשך כל השבוע. משל, למה הדבר דומה? אומר מגיד מדובנה לאדם שהלך לאיזה מדינה. הולך רחוק, לא הכיר שם אף אחד, נשאר שם חודש, חודשיים, שלוש, מחכה, אולי יראה איזה מישהו שיבוא מהמדינה שלו, שיגיד לו מה העניינים, מה קורה שם. מחכה, חודש, חודשיים, שלוש, פתאום מגיע איזה בן אדם לקהילה. אבל הוא, מה נשמע דודו? נו, מה קורה? אתה מאיר פלונית? הוא אמר לו, כן. אתה ממדינה פלונית? הוא אמר לו, כן. נו, מה קורה שם? אמר לו, עזוב, אין לי זמן, אני כרגע עסוק. באתי לפה לעסקים, שלושה, ארבעה ימים. אין לי זמן. מה, אני חושב, יש לי זמן לסיפורים? אמר לו, אני מתחנן אליך. מאוד חשוב לי. לדעת מה קורה שם במדינה, בעיר, שעזבתי אותה כבר כמה חודשים. אמר לו, תשמע, אני עכשיו מרוויח לשעה $100. אתה רוצה לשלם? אמר לו, אני מוכן לשלם לך $100 לשעה, תשב איתי, תסביר לי סיפורים. ספר לו, ויושבים שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, ספר לו איזה נהני, והוא ספר את הדולרים, כל שעה, שלם לי, מה אכפת לי. אחרי איזה 5 שעות, פתאום נהיה עייף. אמר לו, תגיד לי, אני יכול לישון קצת? אני מאוד עייף, באתי עכשיו בהרבה עיסוקים, אני רוצה לישון. אמר לו, תגיד, אתה נורמלי? אני עכשיו משלם לך, כדי שעכשיו אתה תספר לי סיפורים. לא משלם לך עכשיו שתישן, אתה בא, הולך לישון? אנחנו באים, שבת קודש, הקדוש ברוך הוא משלם לנו. משלם לנו, נותן לנו שפע, נותן לנו הרבה הצלחה, נותן לנו, מחכה לנו בשבת קודש לשבת איתנו, מחכה לנו שנשב, נתענג בשירי שבת, שירות ותשבחות, נגיד דברי תורה, נשב עם כל המשפחה, אשת חיל מי ימצא, שבח את האישה, לברך את הילדים. איזה תענוג! באים לשבת, חרופ. עושים בגלל, עד מוצא שבת. יושנים, ואוכלים, ושבעים, מה עם לימוד תורה? ביומר הבן איש חי. ששעה בשבת זה כמו 1,000 שעות ביום חול. רק שנבין, אם אתה רואה אדם שמוכן לשלם לך $1,000 לשעה, תבין כמה אתה עבודה שווה לך. אם הקדוש ברוך הוא מוכן לשלם לנו כפול 1,000, סימן, תראה כמה שווה. שעה של לימוד תורה, כמה שווה השבת. למה, מה יש בשבת קודש? מה יש בשבת קודש? החדר ייחוד עם הקדוש ברוך הוא. להיות ביחד עם בורא עולם, לשבת איתו ביחד. ריבונו של עולם, רוצה לקבל את כל השפע. אני מוכן לתת לך שפע, אבל בוא תשב איתי. בוא, אני משלם לך, מה אני משלם לך כל השבוע? תשב איתי בשבת, אתה גם זה בורח. אבל אדם הולך, מטייל, עושה מה שבא לו בשבת, אני רוצה לתת לך שפע, למה אתה סוגר את הברזים? ששת ימים תעשה מלאכה? מה זה תעשה מלאכה? כל מה שאני משלם לך, בששת ימים שיהיה לך פרנסה, אדם קם בבוקר, אין לך איפה לעבוד אותה, תהיה בתיקאון, אני נותן לך פרנסה, אני נותן לך שיהיה לך קליינטים, נותן לך שיהיה לך עסקים טובים. אני נותן לך ששת ימים תעשה לך, בתנאי
ביום השביעי תשבות, על מה אני משלם לך? שתשב איתי ותספר לי ותהיה איתי ביחד לחדר איחוד. בורא העולם, מה אנחנו באים לשבת? לא רוצים. למה אני לוקח את האוטו נוסע? אתה מחלל שבת. מחלל את היום שיש לך עם בורא העולם. מכל האומות העולם בחר בנו מכל העמים. שם הוא בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. אנחנו יכולים לעשות את השבת. ביני וביניכם אותי לעולם, זה האות, זה הסמל. למה זה האות והסמל? אומרים, משל, למה הדבר דומה? לאדם שהלך לאיזה חנות, ויושב בחנות, ומסתובב בין החנויות, רוצה לקנות איזה משהו, פתאום ראה איזה חנות שהוא רוצה לקנות שם, איזה חפץ. מגיע לחנות, רואה, מפרקים סחורה, מוצאים את כל החנות, אולי סגרו שם, לא יודע מה קרה. נבוא למחורת, בא למחורת, רואה פינו מהויטרינה, והחלון ראווה את כל ה... את כל הדברים של החנות, אומר, אולי מחליפים את החלון ראווה? ולא, לא, לא מסתבר שהם סוגרים. יום השלישי מגיע, רואה, הורידו את השלט של החנות. אז הבין שהם פושטים רגל. כל זמן שהם שיחקו בסחורה, חשב שאולי, אולי מחליפים סחורה, אבל שהורידו את השלט, הבין שפשטו רגל. אדם שיכול, שעושה עבירות, שלא שומר פה, לא שומר, לא מניח תפילין, לא שומר קשרות, כל מיני דברים עושה. כל זמן שהוא שומר שבת, זה הסמל של עם ישראל, אותי ביני וביניכם, זה האות, זה הסמל. אבל אדם שמחלל שבת חס ושלום, מוריד את האות ואת הסמל, פשט רגל, החל גם אדם שמחלל שבת, גם אדם שהגמרא עומד בשבת קופת חד, שאדם עובד עבודה זרה כדורו של אנוש, מוחלים לו, שאדם... מחללו, אל תקרא מחללו, אלא מחולו. למה? כל זמן שהוא שומר שבת, הוא מראה שהוא מאמין בבורא עולם. מאמין שהקדוש ברוך הוא מפרנס אותו, וגם יש לו פרנסה בשבת, וזה וויקנד כמו שצריך, מאמין שהקדוש ברוך הוא ישלח לו פרנסה. לכן גם עובד עבודה זרה, גם עושה עבירות, השם לא אכפת לו. אתה איתי, אתה שמור, אתה שומר שבת, אתה שומר על הסמל. אבל אדם שמחלל שבת, הורדת את הסמל של הקדוש ברוך הוא שלנו, ביני וביניכם. לכן, שבת קודש, בא משה רבנו ומצווה אותם. תראו לקדוש ברוך הוא שאתם באמת. עכשיו אחרי שחיפר לכם על העגל, השם רוצה להיות איתכם, ועשו לי משכן, שחדי בתוכם. בתוכו לא נאמר, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם. אני רוצה להיות בתוככם. בתוך כל אחד ואחד, אני רוצה לבוא לך הביתה. רוצה לך סייעתא דשמיא, רוצה שיהיה לך הצלחה, הרווחה בכל מעשה ידיך. ששת ימים תעשה מלאכה, נותן לך על הרשבון, שיהיה לך מלאכה, יהיה לך פרנסה. ביום השביעי תשבות. ולכן תעשה, בלשון תעשה, שאם אתה שומר את השבת, המלאכה נעשית מאליה. יהיה לך הצלחה, יהיה לך הרווחה, יהיה לך ברכה בכסף. לפעמים אתה יכול לעבוד שנים, אתה יכול לעבוד חודשים, אין לך ברכה, אתה מרגיש לא גומר את החודש. אתה רוצה שיהיה לך ברכה בכסף. תעשה מלאכה, אתה רוצה שהמלאכה שלך תעשה מאליה. ביום השביעי תשבות, תנסה לשמור שבת. תעשה מעליי לעשות קידוש במשפחה. קשה לך לשמור שבת. תשב בבית. אל תצא החוצה, תנסה להיות עם משפחה, תישן, תטען, תואמי חיים זכו. אבל שאני לא אומר, קשה לי, אין, לא גדלתי על זה, לא יודע מה. בוא תנסה, השם נותן לך כל כך הרבה שפע רוצה להעניק לך. בוא, ותקבל על עצמך שבת. בא משה רבנו ואומר לעם ישראל, בואו תקבלו את השבת. שם בני ישראל את השבת. בואו תהיו ביחד עם בורא עולם, אחרי מעשה עגל שחיפר לכם. תראו לו שאתם עכשיו, זה הקדוש ברוך הוא, אתם מאמינים בו. אין לנו, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. ולכן, הקהיל אותם, וציווה אותם על השבת, עם המשכן ביחד, שהמשכן זה השראת השכינה. רוצה שיהיה לך שכינה בבית? אתה רוצה שהשכינה תהיה לך בבית. אתה רוצה שיהיה לך שכינה שתשרה בתוכך ויהיה לך פרנסה ושפע והצרה בכל מה זה ידיך? קבל על עצמך שמירת שבת. בהתחלה קשה, אבל אחרי זה נהיה כבר קל. אדם, שמנסה בהתחלה, כל ההתחלות קשות. אבל בוא תנסה, בוא תראה את האווירה, בוא תראה את הקדושה, תראה את הילדים סביבך, שאם לא רואים את הילדים שלהם, לא רואה את האישה שלו, אין לו זמן לדבר כל אחד בעולם אחר. לך תשמירת השבת, זה נותן לנו כוח לכל השבוע. לכן בא משה רבנו ואומר, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך והודיע, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, שאלנו, למה צריך להודיע להם? למה? אתה לא יכול לצוות אותם, לך תהודיע להם? מתנה טובה שלי בבית כנסה, משל למה הדבר דומה? אומרים חז"ל, אדם בא, אני דופק על הדלת
של הרבה מהעיר, אסף כסף, בא בסוף היום הרב של העיר. אמר לו, הרב, תעזור לי, אין לי כסף. הרב אומר לו, תשמע, מגרד בענק, אומר לו, אין לי כלום. תחכה שנייה, אני אבדוק. אולי יש לי בענק של אשתי, רואה שגם לא, אין כלום. הלך לארון תכשיטים של אשתו, הוציא משם, תכשיט. את הטבעת יהלום שיש לה. לקח את זה מהעיר, אשתו לא הייתה בבית, יצא לקניון. נתן את זה לעני, אמר לו, תיקח, תמכור את זה, יהיה לך שווה. הרבה כסף, תתפרנס מזה. העשיר, אני שמח, צא מהבית, שמח וטוב לב. אשתו חוזרת אחרי 10 דקות, באה, מסתדרת, משמה את הדברים, באה לארון, רואה, ארון פתוח. מסתכלת, אומרת, בואנה, איפה אתה באתי, הלום שלי? בלומן, בא לפה, אני נתתי לו, תגיד, אתה נורמלי? מה נתת לו? זה בדיוק את הבת הכי יקרה, זה $10,000. אמרו, מה $10,000? חשבתי, זה רק $500. אמרתי לו שימכור את זה. לא, אתה נורמלי, מה עשית? איזה צעקות. אמר לשמה שלו, בוא מהר, בוא נרוץ אחרי אותו בן אדם. הרב רץ, רץ, שם את המעיל, רץ. רואים כל האנשים ברחוב, רב רץ, ויש אחד מלפניו, חשבו, זה גנב. התחילו לצעוק, גנב, גנב, תפסו אותו אחרי שעה. הביאו אותו לרב. אמר לו, אני, הרב, מה קרה? לא גנבתי, בבקשה, אל תיקח לי את זה, זה מה שיש לי. בקושי, אמר לו, לא, אני לא באתי לקחת ממך. רק רציתי להודיע לך, אל תמכור את זה, בזול, תדע כמה זה שווה, זה $10,000. פרנס לזה כמו שצריך, רק רציתי להדיע לך כמה זה שווה. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לעם ישראל, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, זה המתנה הכי טובה שיש לי, אין לי מתנה אחרת. זה מה שהכי יקר לי והכי חשוב לי, נותן את זה לעם ישראל. רוצה שתהיו אותי ביחד, חדר איחוד. אתם יושבים עכשיו עם מלך מלכי המלכים, תראו לכם. הנשיא, היה קורא לך לבוא אליו פעם בחודש, ארוחם, מלכותית, רק אתה והוא, חדר איחוד. איזה התרגשות, לא היית יכול לחשוב כל החודש. ואם זה היה פעם בשבוע, ואם זה היה כל יום, אנחנו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו שבת קודש, שבת שמה. מתנה טובה יש לי בבית גנזי, תאריכו אותה, לך ועודיין, תודיע להם מה הערך שלה. שלא יזלזלו בה, שלא יזלזלו בה מתנה שיש להם, תדע להאריך את זה. ולכן בא וציווה אותם על השבת. שמזכנו, שנקבל על עצמנו, נזכה וזכנו לקבל שבת מתוך עונג ושמחה והצלחה והרווחה, שמיתן לנו ברכה בכל מעשה ידינו, אמן ואמן.